כאזרחים היא לוודא שאתם נבחרי הציבור שלנו ובראשם ראש הממשלה שומעים את קולנו, עובדים There is no time. The time is running out, is running down. There is no time at all. We are asking from our government to stop everything and to make a deal. בשם האתוס הישראלי, בשם השותפות שהופכת את כולנו משבטים לעם אחד, אני כאן כדי להילחם שלא נשאיר אף אחד מאחור. העם היהודי לא משאיר אף אחד מאחור. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.